יש לרמת דוד תקן בכלל? כן, הוסיפו באחד הגרסאות האחרונות. זה... אתה זוכר את המספר? 84X. בוא נעשה 84X. הופיע 84X דווקא. יפה. העליתי כבר תמונה שלכם, מהמצלמה. למי שמפריע אפשר להאיר את המסכים קצת בגלל התאורה הם חשוכים. טיפ-טופ. ראיתם דדי? חיבי, אנחנו באוויר. אוקיי, תודיעו מראש, יאללה, אמרנו. היי, עשר. אחריך 10 שניות. זה שמתי פרי ב-RWR והנמכתי לו את התאורה קצת. יש רוחות באמרה? אוקיי, אני אעשה. תגיד לי מתי אתה פונה שמאל. פניתי, אני כיוון 055 כזה. 055. 10 באגר. מני באוויר? יש מישהו עוד על הקרקע? נראה לי שלא. תגיד איזה גובה אתם רוצים שנעצר ללוות? אתה לא פונה צפונה? עוד לא. אוקיי, אתה מגיע עד הכנרת? כן. אולי קצת יותר מה? גובה? אוקיי, ה-AWAP שלהם הם רי, הם עכשיו צריכים לראות אותנו. דק, 1500, 1600. אוקיי. והם אמרים עוד חצי דקה. 040, אני מתקן. 040. אני רואה מטוסים, אז אפס... מיד נראה את זה גובה? 2.5... 0.24. גובה טיסה, מה אתם מציעים? אתה רואה בכיוון 2.5 אמרת? כן, אז אני הולך לשם. אוקיי. בונה שמאלה 2.5. שתיים וחמש אמרת? זה מערבה לגמרי. אפס שתיים. אפס, תודה. כאילו קריית שמונה, ימינה קצת, אבל... אוקיי. אני אנסה להיכנס למבנה איתך. כרגע לא נראה שיש המראות. שנגיע לכנרת. נראה שהמטוס היחידי באוויר זה האיווה שלהם. הם יודעים שצריכים להמריא. יש המראות. 100%, אתם עכשיו בקו העמד, נכון שמשי?
אנחנו קצת לפני קו המים. בסדר גמור, אנחנו מצטרפים מדרום. כרגע גובה 800. קרום מזרחה, שמש. פרן, קרום מזרחה. כן, לאפס. לוקחים מזרחה. אה, לא, סליחה, סליחה. תדע, עשו לנו ליווי צמוד וזהו. אוקיי. בסדר גמור, שמש. לגובה נמוך, שים לב לא לעבור 15 מעלות הנמכה. רואים את הקרקע. אפס שתיים חמש, אותו דבר. צריך להיות פה ערים, אז אני מזגזג לימין השמאל קצת. קיבלתי. מרנט, אנחנו לקחנו צפון, עקרו מזרחה. אנחנו מזרחה, שמש? פולאפ. מצרר בקנה בינתיים ש... כן, אוקיי, פנסין. פנסין. מהג'ף, הסיני. ג'ף 11-17. אוקיי, עברתי עכשיו את הערים, לוקחתי פה שמאלה. פולאפ. שתיים. פולאפ. ברנץ', יש לכם דיווחי תוצאות או תמונה שם, תודיעו לנו. יש אלמנט כבד, דרומית למטרה שלכם. ראש פינה. אוקיי, אתה לוקח את הגבעה הזאת שמאל? אני יותר מערב. כן, נכון, הם יותר גבוהים. שמן. משמאל לראש פינה. אתה הולך כזה לזה. אני מבין את זיפ שלוקח לכיוון חלק. רק אתה נהיה מעל הגבעה ואתה נדע. אוקיי. מציע שים אותי ב... סמן אותי ב... כן, שמתי אותי ביישוב, אל תדאג, בהאד. אני אחריך. יש אלמנט גובה 29 הצפוני ביותר, אם תוכל לקחת אותו ברנט. אני לוקח את גובה 18 שדרומית קצת. אוקיי, אני לוקח את האלמנט שמעלנו צדיק 3. אלמנט הצפוני ביותר גובה 24, שמישהו ייקח אותו בבקשה. סמן תוקח גובה 20. מיד משגר על גובה 30. אוקיי, תפסתי אותך גם ב-TGP. משגר על גובה 30. אני מנסה למצוא פה כניסה לצפון. אוקיי, אתה מזהה את הזה, אתה רוצה לשלוח את ה... טוב, אני טס אחריך, אתה מזהה את הכניסה לוואדי? עוד לא. טוב, זה עוד רחוק היום. ספייקים האלה מלחיצים אותי קצת. תהיה מוכן, מוצא. זיו, אני מצטרף אליכם, נראה לי שהפעלתי אלמנט... אז זה את האגם שמעליי? מתחתיי? כן! אני רואה אתה עובר מעל האגם. מה שאחריי, יש נחל שנכנס בין ערים, שם אנחנו נכנסים. אוקיי. יש לנו שעה 4 מטוס. שים לב, ימין הקיר. זיו, אתם... נראה שאתם פנויים למטרות, אני מנקה לכם כמה. אוקיי, זה מאחור, אני לא רואה אותו, בסדר. אנחנו נכנסים לתקיפה, דקה לתקיפה.
יאללה, רשאים, אתם פנויים. יש מטרה לא מסכנת מעל המטרה, אני מעסיק עוד אחת בגובה נמוך. אוקיי, עומת אחרי, בתוך הוואדי יהיה לנו שמאלה ימינה, צריך שמאלה. שימשי יטיל על שתי. ג'יידמים באוויר. מדהים, אני נפלתי גם כן, אתם לעצמכם. זה לא הוואדי שאנחנו נכנסנו. דדי מתגונן. עוד לא הגענו שם. בסדר. מה מצב הסקאדים, חבר'ה? עדיין פעילים. אלטיטוד. תגיד לו שעוד לא הגענו בכלל. כן, אמרתי, עדיין פעילים, לא? אוקיי. אסף בחר. מה מצב הסקאדים, A10? עדיין פעילים. משימשי אני אלך לטוס מעל המטרות לנסות לזהות. שליל, לכו לסקאד. הצלחתם להטיל על המטרות? המטרות הושמדו? שמאלה עוד. הטלנו, לא יודעים, אין לנו את הסוף. יש הטלות, לא יודעים, הושמדו. יש פה קצת מאגר. לחמש... מרק 84. חיובי. לחמש ג'יידם? כבר זרקתם 4, לא? דדי, לחמש ג'יידם או מרק 84? כבר זרקתם 4, לא? עובר את הגבעה הזאת. רק 84, ברנד. פול אפ. דדי עוד רגע שם, אני מת... אלטיטוד. פול אפ. דדי נפ... להתחדש כאוויר אוויר, כאוויר קרקע זה עכשיו. פול אפ. שיט, רואים אותה. אלטיטוד. אוקיי. שימשי, תור מטרות, מעל המטרות. פול אפ. פול אפ. מי אתה מצליח לעקוב אחרינו? לא, אני אתקן שמאלה עודד. אוקיי, שמאלה. פול אפ. ימין החזק. וואי. וואו. איזה שיק. לא רלוונטי. יורד עוד פעם נמוך. יש עוד כחולים חיים? שם שמסיע וימריא עוד מעט. זוג ה-10 בדרך למטרה.
10, כמה אתם רחוקים מנוצדיק 6 ו-7? קטנה. חמש דקות משש. יש לנו שש קרוב עודד, תהיה מוכן. אוקיי. אני מגיע 29 מימין. תהיה גובה דק. דק, יורד. שנפל לי האוק. קדימה, ברנטי מ... שימשי, לתקוף את הסקאדים או את הבונקרים? אני לא מבין. תתחיל מהסקאדים. הבונקרים כנראה אחד נתקף בוודאות, לא יודעים על השני. כנראה שהסקאדים לא נתקפו. עשר חמש מעל מהסקאדים, תקווה לחזור, להגיע. ברנט, אני מאחוריכם. אני רואה אתכם ואני מאחוריכם, 284. Pull up.
אני הפעלתי ברנטי פיל. אתה רוצה שנצטוות ונבוא שלושתנו ביחד? חיובי, יאללה, זה מעולה. בואו עכשיו נעשה וול לכיוון המטרות. חף אותם ונתקוף הכל. אז אני בערך 7 מייל דרומית לך. אתה גובה 11 כיוון 2-2-2? כן, שימשי עבור 305-0-0. מאמין, לא מאמין. הסקאדים לא הושמדו, הסקאדים לא הושמדו. קיבלנו, אנחנו הולכים על הסקאדים. שתי מעל הגעתי ומיג 29 הורד אותי עם תותח. זרקתי כמה רקטות. תדבר בבקשה. תדבר שאנחנו צריכים שם הגנה בצפון. תגיד להם. אין הגנה, כולם פה תוקפים, אני לא יכול להגיד להם. למה כולם תוקפים? מישהו צריך להיות גם אוויר אוויר. אני יכול להמריא עוד פעם, אבל עוד פעם יפילו אותי, אז מה הרווחנו? אבל אי אפשר לפנות... לא, אני חושב שהבונקרים נתקפו, לא? דדי, שומע? לא, הוא נפל לו המחשב. אני חושב שהבונקרים נתקפו. בוא נסגור את שתי הסקאדים, ואחרי שנסגור אותם, נלך לבונקרים. לבונקרים. עתיים! זיו, עתיים מרק 84? רק מדווח ששני היצרים הובלו על ידי מיגים שיסטורים בצפון, אז אולי כדאי להגן גם אם מיירטים את אזור הצפון. קיבלנו. זיו, בינתיים תמשיך מזרחה, נודיע לך בהמשך מה לעשות. יש לך מרק 84? אוקיי, אני מחכה לך, אתה בא להמריא? כן, כבר ממריא. אוקיי, אני מחכה לך ב-09. שימשי שומע על האדום? שימשי איך שומע על 127? זה הפעם מצרר, אולי זה יותר טוב.
הנט שלך מסודר, כן? אני רואה. מכיר את הניווט הדרומי אבל אוקיי, תשמע סך הכל לפי המפה, אתה זוכר איפה אנו צדיקים יש לנו, צריכים להגיע לשם רק כן טוב, תחליט, אני אטוס אחר כך תדליק את ה-TGP גם לא, לא צריך אוקיי, אני אדלק זוג 10 ממורי 09 איפה אתה? אני לא רואה אותך אתה לא באת לידי, איפה נכנסת יותר קדימה? ברנט, שמש בחוץ, לא לקחתי את המטרה אתם לעצמכם אמיר טוב, שמש נפל, אני מיד נכנס למטרה, אפשר להיכנס? אתם לוקחים אותה? אני רואה אותך עכשיו גם שמשו בחוץ, היה לי איזה אירוע ביזר גם לי, אני אחרי תפסו לי הביגונים מהמטוס, מה אליי? בוא לשרת מספר 4 יש כאן עננים מטורפים חיובי אז על הסקאט לא יודע אם היה שם סקאט במטרות עשיתי על 6 הטלתי על 6 הטלתי על 6 ברנט לוקח עובר אוויר קיבלתי, אני לוקח את גובה 11 בגובה אחת זה לוקח פול-אפ יש עין איתך altitude תגיד לי אם החלטת על הקאט נתיב אני מתלבט בין הדרום בין על הנתיב וקצת דרום לנתיב אבל בגדול ברנט לוקח גובה 2 אוקיי אין לנו הרבה זמן, יכול להיות שישירות ואין לנו ברירה פה חברים, אף אחד לא הלך למשימת משנה עדיין? איזו משימת משנה? זאת בשרת המשנה? כן, שרת מספר 4 אמרנו, לא? אני לא רואה שרת המשנה שמש תבדוק בערוץ עם האדומים, יכול להיות שהאדומים חלק מהמחו תעשו חדר אף אחד לא הלך כי אני רואה בשרת שהכל ריק אבל למה ללכת למשימת משנה כשאנחנו עוד פה? שתי נפילות אתה צריך למשימה שנייה כי אלה החוקים, מי שנופל פעם שנייה הולך למשימת משנה בדיוק אני נפלתי רק פעם אחת דדי 50 מייל מהמטרה נו צדיק 6 10 חשבנו לקחת מ... דוח למטרה, אז מה אתם רואים? 10 קדימה אוקיי, אני שם את ה-waypoint 6 ישר בקאמרה דדי, אתה נפלת פעמיים? פעם אחת
הזמן, הצדיקים היו לא מדויקים. הקאדים הם על המסלול, אפשר לראות אותם בעיניים, הם בשני כתובות של מסלול קטן. כמה סף נופה? זה waypoint 6, נכון? כן, 6 ו-7. אוקיי, אז זה 6 שמתי. בוא נתפרס, עודד. אני אקח... לאן? ימינה ושמאלה כזה. תיקח 5 מעלות... שמש תעלה, טימספיק? חיובי, חיובי. תקצת שמאלה ישירות אם אתה רוצה. טוב, גם אני נפלתי עוד פעם, אז לא אפשר להצטרף עוד פעם? די טוב. שאחד יהיה מימין ואחד משמאל. לא, אסור. נראה לי שעדיף רק להתקדם למשימה השנייה, כי אני עוד רגע אצטרף עליכם שם. לוקח ימין. עשו בינתיים אחד נגד אחד. תן לראות את מה שנשאר פה, יש פה רם רצינית. דדי, הנוצדיקים, הסקאדים כאילו לא בנוצדיקים, משהו מוזר מאוד. יכול להיות שהם הסיעו משם כי הם נתקפו ליד והם הרגישו... יש מסלול קצר של מסוקים 50 מטר, 100 מטר צפונית לנוצדיק. יש שם שני עיגולים, הסקאד נמצא מחוץ לעיגול בשעה, אני אומר, צפונית מערבית לעיגול המערבי. אני מיושר 065 כזה. אני נפלתי מהטאז כאן על המסלול, על המענקים, שכחתי. שמש, אני מצטרף לסדר 4. זהו, לא נשארו כולים בשרת הראשון. כן, יש ספייק 6. זה יכול להיות אויב גם? לא, המטרות נתקפו, אנחנו נבין אחר כך בתחקיר מה בדיוק הלך שם. אוקיי. הסקאדים עדיין, סקאד אחד פייטיים. דדי, אני נמצא את הקטעה בשמיים, תודה. לשמחה. אי אפשר לתקוף ככה בעל ראות. יאללה, אני לא אעבור אתכם למשימת משנה, בקפו תוצאות בהמשך, להתראות. ביי ביי. גם אני לא, תודה רבה, היה כיף. נראה לי שגם אני בסדר עד הדין. לא התייאש. שמש, אתה בסרבר 4? אני שם. אני כן, אני בחרתי כחול. מעולה, לקחתי אדום כי האדומים היו ריקים, אני ממריא ובואו נצא. אתה רואים אותנו חכים לנו. אז מה לעשות? לא יודע. בוא תשאל בכלל אם יש אמירה. המטוסים מוכנים כמו שצריך, עם אשוח אחד ולולב אחד ו-82. אפשר לא לגעת פשוט ונאמרי. חוץ מה 10, יש פה עוד מישהו? איזה נמצא דיקוש למטרה הקרקעית? 2 ו-3, כמו שאמרנו בתדריך. אוקיי, אתה מדבר, אני לא שומע, אבל אני מניח שאתה מדבר. דדי, אתה על 127, 128 באדום? אמרתי שכן יש, טוב. לא, אני על 131, אתה רוצה שאני אעבור 128? כן, שיהיה לנו אדום משותף. במשימה השנייה, כן, סליחה. 128-00. אתה נראה פה, אני לא יודע איך זה, אבל זה עובד ככה. רגע, מה הוא אמר? יש לנו אוויר אוויר או אין לנו פה? אין אף אחד. יש מישהו שלא נפל פעמיים חוץ מהישרים? כן, אני מציע שכל מי שעבר למשימת משנה יעבור חדר, שנוכל לדעת מי איתנו פה בכלל. כן, לבלבל. בסדר, נא לעבור לחדר אחר, בבקשה. לאחד בלו. רק מי שלא נפל, שישאר פה, טוב? User left your channel. User left your channel. User left your channel. ספייד, אני רואה שנשאר, אז הוא חי או לא חי? User left your channel. כן, הוא לא נשאר. פיוד, אתה נמצא איתנו עוד? אני נמצא כי אני עם VR ולא יכול לרדת, אבל אני במשימת משנה. אוקיי, הבנתי. אז אנחנו לבד שנינו. למעשה הפסדנו, לא? User was moved out of your channel. הכולים. אופס, את מי לא? אני מעביר אותך. אנחנו הפסדנו כנראה, כן? עוד לא הפסדנו שום דבר. חמים עד המוות. פול אפ. עודד.
טוב. זה יהיה מהיר, אבל יהיה. כל פעם אתה מוציא אותי, אז אני לא יודע מה הפיוד ענה לנו. לא, אנחנו עדיין חי... כאילו, עדיין יש לנו שתי מטוסים שיכולים לתקוף. כלומר, יש... אבל מבחינת זמן אנחנו בסדר. אתה מה אפשר לעשות? פשוט לחכות. אה, אבל הזמן נגמר. הנה, יש לי מיג 21. איזה כיף. כן, מה אתה הולך לעשות? לבוא מולו, אני יודע. קדימה. הוא לא חיבתי אורות בכלל. אז בוא תעשה... אני אחבא אורות גם. ואני אשים אוויר אוויר עכשיו, גם. אוקיי, יש לי air-to-air. אוקיי, שמתי שהסיקר מחפש. גם אני אשים סיקר מחפש. הוא כבר נעל, אני מקווה שלא אותך. הוא נעל. אולי את השמש, תשים לב. אה, כן, זה השמש, אוקיי. Pull up. פגעו בי. אוי ובוי. טיל הופה, שיגרתי, אבל גם חטפתי. יפה, שצחת ש... נראה לי הוריד אותי... שיגרתי, אבל לא יודע אם הורדתי אותו, שיגרתי. נראה לי הוריד אותי 10-18, אתה יודע? אני לא בטוח. אוקיי. יכול לדעת אם הורדתי אותו, אין שום רישום, אני לא יודע כך. איך נדע אם אני הורדתי אותו? בוא נפתח את הזה. תוצאות. אין כלום. ניקו הוריד, ורטיגו הוריד המון. אולי ורטיגו הוריד אותי. מישהו טס מעליי. גם ויף הוריד הרבה. אולי ויף הוריד. נטשתי. טוב שהצלחת לנטוש. טוב, אני אלך לקחת תה, ואפשר לעבור למשימת משנה, זה עוד צעיר הלילה. אוקיי, רק רגע, תן לי לחזור עם תה.